הזאת הפסידה בבית לרעננה. היו מחשבות על פלייאוף עליון. הנה שונס בתוך החווה. אחרי שבעצם הם במחצית כזאת במצבים נייחים. שמורחק על ידי טוניאס, ועכשיו ז'ונס בן עבירה כמובן. סיור שטיין זה של ז'ונס, כן, התאום בין טוניאס ואריאל ארוש לא היה טוב במצב כזה. אריאל ארוש לא צריך לצאת, הוא צריך להישאר בשער, לאפשר לבלם להשתלט על הכדור. וגם מייפת שורה, כאמור בעונה שעברה כאן בטדי, 1-1 בין השתיים. שני המשחקים האחרים נערכו באשדוד. באשדוד ניצחה 1-0 במפגש הראשון. השינאווה, הכדור של פרדה. זה ז'ונס. עדיין דני פרדה. זה כדור של אשדוד. סמך השדוב יהיו נורמליות, ייתכן שהוא ימשיך בביתר, תלוי אם וכאשר יהיו לו הצעות אחרות. עכשיו דני פרייב, שמאז השער לא ממש מסכנת את השער של אשדוד. קריאף, שוב אופיר קריאף, וילה פנוי, הכדור לא הולך אליו, זה עדיין ז'ונס. עכשיו וילה מקבל, משאיר את זה לחדש. ישראל ראש. נזכיר עוד פעם לירן שאת איכות הדשא הגרועה כאן בטדי, דבר שמפריע להנעת הכדור. כן, בעיקר לשחקנים. אפשר לראות, כן. דואל ברנדן. ברנדן מצליח להגיע ראשון. עכשיו שוב ברנדן, לא, הכדור הזה של קריאף, וזו ההזדמנות, והנה הכדור אל המרכז, ומגיע חדד, וחדד ורטה מגיע לקו, תן כדור אחורה, תן צ'יפ מעל השחקן הראשון, שוב, הגבהה חזקה מדי. לא רק שחקן אחד, את אזולאי בתוך הרחבה, אז הוא הולך ימינה, והנה הכדור בא אל וילה, וילה בתוך הרחבה, יש שם נגיעת יד גרועה. בינתיים בתוך הרחבה שם, תראה את המהלך הדי מסוכן הזה של השינאווה. זו הסיבה שהדיבורים בביתר אין שהוא ימשיך. הוא העלה כאן את ביתר ליתרון כבר אחרי שתי דקות וחצי. אבל באמת בסוגיית ברנדן זה... אם ידעתם את זה, בחלק מהעונה הוא תופקד גם כבלם, עכשיו הוא חוזר לתפקידו כשער אחורי. הוא מאבד עכשיו את הכדור וביתר תוכל לצאת קדימה, אבל אין לה כמעט שחקנים, יש לה רק... הנה עומד כדור של טוניאז שמגיע אל מטוביץ', לא, לא, עוצר בדרך, זה לישראל ראש. חייף. עבודה, אשדוד בקושי מגיעה לאזור הרחבה.